בספר שיחות הר"ן אומר רבנו שלפני שיבוא המשיח צדקנו יהיה הרבה בירור, יהיה בירור גדול בעולם. וכאן יכול מאוד להיות שאנחנו כבר נמצאים בתוך הבירור הזה. אומר רבנו, יהיו הרבה אנשים כשרים, אבל מי שיזכה לעשות התבודדות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אם זה כאשר ידבר איש עם רעהו, את הדיבורים שיש לנו בלב, להוציא את זה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעובר עלינו, לספר לו, לבקש ממנו, להודות לו. אומר רבנו, דבר נפלא מאוד, אומר, מי שיהיה לו התבודדות, יוכל לעבור את כל הבלבול, כל הניסיונות שלפני הגאולה, ביישוב הדעת גדול מאוד. אומר רבנו, ויהיו אנשים כשרים, שראויים לגאולה, אבל אם אין להם התבודדות, יהיה להם בלבול דעת מאוד גדול. מדוע? מדוע ההתבודדות היא כל כך חשובה? כיוון שההתבודדות היא כל הזמן נועדה להזכיר לנו, יש מלך לעולם. אפילו שאדם מאמין, אפילו שאדם מתפלל, שחרית, מנחה, ערבית, אפילו לומד תורה, אבל עם כל זה החיים מאוד אינטנסיביים. הם משכיחים מאיתנו שיש השגחה פרטית על כל דבר ודבר. אחד היסודות הראשונים והחשובים ביותר של ההתבודדות זה שברגע שאדם פונה לקדוש ברוך הוא, מתבודד קצת מהעולם, הוא נזכר שיש מלך לעולם. היום, לדעת שיש מלך לעולם, זה לא מצווה ועצה ברוחניות, זה פיקוח נפש של המצב שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.